קרטוליזה מגולנת זה מצב אור שאנחנו ניתקל בו הרבה, וחשוב לדעת שזו לא פתרת. זה גם פה אנשים מתבלבלים. פדיקוריסטיות חלקן, אלה שלא מתעסקות יותר בחלק הטיפולי, הן לא מבינות מה זה. הן רואות את זה והן מיד חושבות שזה פתרת, כל דבר אצלהם זה פתרת. סימן בציפורן, גירוד, מראה מעוות, כל דבר פתרת טראומה, זה מה שהן אומרות. בסדר? המציאות לא כזו. הקרטוליזה נגרמת כתוצאה מסוג של חיידק. החיידק הזה נוצר בתנאים של לחות, חום, זיעה. הטיפול בזה הוא טיפול פדיקור רגיל, אבל חשוב שחלק מהטיפול יהיה גם השגרה שאתם נותנות אותו מטופל שסובל מהבעיה הזאת. והשגרה הזאת צריכה להיות שגרה שהיא מונעת לחות ברגל, כמו אותה שגרה שאנחנו נותנים למי שנוטה לסבול מפטרות ברגל מזיעה. שזה אומר רגל מאובררת, נעל מאובררת, גרב מאובררת, גרב כותנה, טלק ברגליים, דורדורנט לכף הרגל, למנוע זיעה. לא סתם אנחנו רואים את המופע הזה אצל הרבה אנשים שעובדים בסביבה הלכה, שוטפי מכוניות, טבחים, אנשי מטבח, אנשים שכוחות הביטחון, שהרגל שלהם במשך היום מאוד רטובה. רגל רטובה מזיעה עושה מלא בעיות בכף הרגל. הבנו כבר עוד איזה בעיה היא עושה, נכון? גם אקזמה, כמובן גם פתרת, הכל, זה מלא דברים. אבל זו לא פתרת. זה יכול להיות כן משולב עם פתרת, כי יש פה את התנאים של חום ולחות, כן? אבל הנקודות האלה הן לא פתרת. אנחנו בדרך כלל לא צריכים להפנות לרופא כשאנחנו רואים את זה, אלא אם כן הנקודות יתחברו יחד וייצרו מכתשים גדולים. זה פתיר, זה עובר מהר, אם הבן אדם שומר על שגרה, ואם נתתם לו את ההנחיות הנכונות.